צריך מפכ"ל המשטרה לדעת איסור דאורייתא לפחד מהם. צריך להגיד למשטרה, לשופטים מפחדים מהם. שופט מפחד מהם. אומר, אני אפסוק לו פסק דין, ישרפו לי את הבית. מה זה הסיפור הזה עם הנערה הזאת, שהרגו אותה באכזריות? אמר לה משהו, אמר לה, לא רוצה. לא רוצה? אני לבד תך לקח, הפך אותה לגבייה, השחית את פניה, עינה אותה, יהודיה, קדושה, תאורה, בת לברם יצחק ויעקב, פרא אדם ערבי, זה מה שעשה לה. בשביל מה? לפחד. אימה ופחד. רק זה החיים שלהם, גם ביניהם. והתורה אומרת, אל תפחד, כי השם אלוהיך בקרבך אל גדול ונורא.